שלום, הסרטון הבא מדגים איך להירשם לוויקיפדיה. בשביל לתרום לוויקיפדיה לא צריך להיות רשומים, אפשר לתרום בצורה אנונימית, אבל מומלץ מאוד להירשם. רישום מקל על המשתמשים האחרים ליצור איתכם קשר, וגם מתייחסים אל התרומות שלכם בדרך כלל ביותר רצינות. אז דבר ראשון צריך ללחוץ פה על כניסה לחשבון או הרשמה. אם יש לכם כבר חשבון, אתם רושמים את שם המשתמש שלכם פה, את הסיסמה, ופשוט נכנסים. אבל אם אין לכם עדיין חשבון, אתם מוזמנים לרשם, אתם לוחצים פה. כאן יש משהו שנועד להגן מתוכנות זה, צריך פשוט להקיש את הקוד, את המילה שרשומה פה. לפעמים זה קצת מבלבל, אז בניסיון השני אפשר לעשות את זה. כאן רושמים את שם המשתמש שלכם. אתם יכולים לבחור איזה שם משתמש אתם רוצים, בתנאי שהוא לא תפוס. אני תמיד אוהב פשוט לבחור את השם המלא שלי, בשביל שיהיה ברור מה אני עשיתי ולא יהיו שאלות. כאן כדאי לבחור סיסמה שתזכרו ושהיא תהיה חזקה ככל האפשר. יכול להיות צירוף של ספרות אנגליות אותיות אנגליות וספרות. חוזרים על הסיסמה. כאן מאוד מאוד חשוב לשים כתובת רלוונטית. זה חשוב מכמה סיבות. אחת זה שאם אתם שוכחים את הסיסמה, המערכת יכולה לשלוח לכם את הסיסמה מחדש. וסיבה שנייה לא פחות חשובה זה שהמערכת יכולה להודיע לכם דברים שמעניינים אתכם, וגם משתמשים אחרים יכולים לשלוח לכם מייל בלי לדעת את הכתובת שלכם דרך המערכת. אם אתם עובדים על מחשב שלכם שאתם סומכים עליו, מאוד כדאי לבחור את זכור אותי, ככה אתם כל פעם שאתם נכנסים למערכת אתם ישר רשומים תחת שמכם. אם זה מחשב שעוד אנשים עובדים עליו ואתם לא רוצים שיתרמו בשמכם, אל תעשו את זה. ולוחצים על יצירת משתמש חדש. אני לא לוחץ על זה כי יש לי כבר חשבון. אחרי שאתם נכנסים לחשבון, אני עכשיו אכנס בצורה רגילה. אני אכתוב פה את שם המשתמש שלי. ואת הסיסמה שלי. אני על מחשב שאני סומך עליו, אני עושה זכור אותי, אני נכנס לחשבון. זה כבר עניין של הדפדפן. אחרי שאני נכנס, אני רואה את שם המשתמש שלי פה, וזה אומר שאני כרגע בתוך המערכת, תחת השם שלי, כל תרומה שאני אתרום, תהיה תחת שם המשתמש הזה.